מה קורה? אהלן, אהלן, צור. מה? בוא כאן, אהלן. מה? תביא חיפור. לא, הכל בסדר, הכל בסדר. מה קרה? מה אתה... מי זה ילדה שלי? אתה מי זה ילדה שלי שאתה... שאתה... תשמור לי את הלב, זה לא מעניין אותי. מה, אתה חזיר? מה, אתה מתפלל לה בחייך? מה? יש לך מינימום של זה... יש קודים. מה זה, אני רק חושב עליך עם כל המחלות שלך, אבל... איך היית מרגיש מה הייתי עושה אותו דבר לבת שלך? לא, תגיד לי, אתה רוצה שאני עכשיו יצא עם הילדה שלך? אין לי ילדה, אורי. לא, אם אתה ממשיך לצאת איתה... אנשים עושים דברים מטורפים. אתה יודע שאנשים במצבים כאלה... לא שאני אומר שאני אעשה את זה, אני לא אעשה את זה. אבל אני הייתי רוצה, בפירוש. אני אומר לך, אני נסער. לא צריך לדבר על המחלות. לא צריך לדבר על המחלות שלך, אני מצטער, לא. באמת, המקושקשת שלך זה משהו. לא, אפילו. אבל לא, זה גומר אותי. אבל לא יכול לראות דבר כזה. תבין את זה, צוקי. לא, נגעת לי פה בנקודה. אני מבין, אני מבין. בסדר, די. הבנתי אותך. יאללה, אל תגיד לאלה שדיברנו על זה, בסדר? לא, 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 ברור, ברור. לא, אל תדאג. מורי. אני... מה אני אגיד לך? אתה ריסקת אותי עכשיו. בא לי לבכות שם. אני מסתכל עליך כאבא לאבא, ואני מבין ששברתי אותך. כאילו, עצם ההבנה הזאת שאני מסוגל לפגוע באיזה זבוב בעולם הזה, ואתה יודע שיש לי נשמה של ציפור, אתה יודע את זה טוב. זה ממוטט אותי.